מושג. זה עובד על מיוזיקל מנג'מנט. הוא כנראה בא אליו, אמר לו, תנהל אותי. הרי אם הייתי משקר, הוא היה תובע אותי, אתה לא חושב על זה? למה הוא לא תובע אותי? למה? אם בא לך להיפתח קצת לעוד סגנונות ולא להיות תקוע ב-2014, דבר איתי, חיים שלי ישתלם לך. תראו, מיוזיקל מנג'מנט. בהתחלה נכנס, קבלו. הם רואים מה קורה לאנשים שמתמודדים עם רון אשר, ולא אח שלי, אתה בחיים לא תזכה לעבוד עם רון אשר. ולהגיד שאני נשמע 2014, שהשיר שלי פרץ ב-2015, יצאת קצת מטומטם, אחי. אבל זה בסדר, כפרה עליך, הכל טוב. אתם המוזיקאים הממורמרים, אלה שיושבים בבית ואין להם יכולת באמת לעשות או לעבוד עם מישהו, כפרה עליך, באים נסים להקוץ בדרך לא דרך, אחי. ביום שאתה תגיע לרמה של המוזיקה שלי, למספרים שהמוזיקה שלי עשתה, ואני מאחל לך את זה, כי אז אתה באמת תהיה מוזיקאי מוצלח שמישהו מכיר, סבבה? מאחל לך ועוד אורגנית, אחי, לעשות מה שעשיתי. באהבה כפר, אבל בחיים שלך, אתה בתור מוזיקאי דמיקולו שנמצא בלייב של רון נשר ביום שבת בבוקר, כפרה, אל תשווה את הניסיון המוזיקלי שלך אליי. אתה לא ברמה שלי, אתה לא ברמת כתיבה שלי, אתה לא ברמת הפקה שלי, אתה לא ברמת כלום, כפרה. מה שאני עשיתי פה, 9 מקומות ראשונים בגלגלצ, עוד 22 מקומות ראשונים בחמים, אני יכול להבטיח לך, אחי, והכל ב-10 אצבעות. כלום לא עשית. אז זה שאני לא מבצע את השירים האלה, זה לא מעניין. מה שאני יכול לעשות במוזיקה, אנשים עומדים בתור אצלי. אני מפרנס משפחה מאנשים שבאים למצוא אצלי את החומית של התחת, שאני אעשה להם שיר. בסדר? אתה צריך להבין את זה, אחי. סורי, כפר. אז אולי יבוא יום ואני אשתין לכיוון שלך. זה מה שהיית צריך לכתוב. אולי יבוא היום הזה ואני רון נשר אשתין לכיוון שלי, ואז אני בעצמי לא יהיה תקוע ב-2014, מתי שהתחלתי את החלום להיות מוזיקאי. בסדר? זה מה שהיית צריך להגיד בפשטות. פשוט אתה ישיר מדי וזה קשה לאנשים, מה לעשות? לא מחפש להתייפייף. לי חיים שלי בלב, כי הוא הידי רולי ושרון. ופוני! היית בקניון מרגלית עוד השרון? מתישהו בחיים שלי הייתי. כן. מעל באדונס, לא? אבל רוצה לבוא לטובותך, מציע לך עזרה? אני לא צריך עזרה, כפרה, דווקא מפיקים יש לי נשמה שלי. לא עוקץ לשמה עם כל הזמרים שלי היו בחמים בכל הפרטפורט, מה שאתה לא, אבל אתה לא עונה. וואלה, כל הזמרים שלך? מי הזמרים שלך? בוא תן לנו שמות. הרי אתה יש לך זמן להיות בלייב של רון נשר. אז אני בטוח, אחי, שהזמרים הכי גדולים היו, ותראו מה הוא רושם. וואלה, לא עוקץ, אבל כל הזמרים שלי היו בחמים, היום בחמים, היום עכשיו, אתה יודע שכרגע במלחמה מי שבחמים זה לא אנשים שהם יותר מדי איכות. לא נעים לי להגיד לך את זה, כפרה עליך. מלחמה תבוא תשאיר עכשיו רשימת רכיבים של מה שיש לחייל בצ'ימידן, זה גם יהיה להיט. סורי. טוב, מה שאתה לא? אני לא, כי לא הוצאתי שום דבר. חשבת על זה, ניסית להקוץ אותי. אבל אחי, לא הוצאתי כלום בשביל להיות בחמים. אוי, אבל הפעם האחרונה שהוצאתי, חם לו ב-25 תשמיני, עם 70,000 הגיע עד מקום 22 בחמים. לעומת סבלימינד שזה יפה לעצמו 2 מיליון, סבבה, והיה מה, מקום 42 לפחות מחצי שעה ונעלם? סבבה, כפר. אני מעדיף להיות עם הנתונים שלי, נשמה שלי. איזה חמוד, הוא נורא מנסה. אתה גר בעוד השרון, אני מכיר אותך? אני גר בעוד השרון? זה נראה לך כמו עוד השרון, כפרה? אני ממש לא בעוד השרון, חיים שלי. רואי מנה, בן אדם שפעם הייתי מפיק אצלו עד שהוא נהיה זונה קטנה והלכה מצצה לנתנאל, כי הוא חשב שנתנאל יצא מהאח הגדול והם פורסם, ואז הם נשארו מין ומצא את מינו בכוך שלהם, ואף אחד מביניהם לא עושה כבר שנתיים מוזיקה. אז הייתי בעוד השרון. עשית פעם סכום של 6 ספרות להופעה כמו הצל? כמו הצל? הצל לא עשה 6 ספרות להופעה, אחי. אתה רוצה שאני אגיד לך במדויק כמה הוא עשה? שתי המופעים במנורה, אחי, עלה 2,100 שתי ההופעות, הרווח היה 2.5. הם הרוויחו 450 אלף שקל, זה 2,550 הם עשו. סבבה. מתוך זה הצל הרוויח רק 40%. 30%, זה הסיכום שלו עם סבלימינל. סבלימינל לוקח 60% פלוס 10% להפקה, או לא יודע מה העניינים, מפיקים שמפיקים כל הבוג'רס הזה, סבבה? עכשיו יש לך הוצאות זמרים, הוצאות זה, תוציא מ-450 אלף שקל רווח, תחלק את זה. כמה זה 30% מ-450 אלף, מישהו יודע פה לעשות חישוב מהיר? בוא, אני אגיד לך במדויק, אני יודע את הכל, אני יודע את הספרים, אני יודע איפה הכסף שלו נמצא, אני יודע שהוא עדיין לא יכול להוציא את זה, הכסף שלו נעול, הרי הוא צריך להעביר את זה לכונס נכסים רשמי, בגלל זה הוא לא משך את זה מלאן, משרד הכרטיסים, אחי. בוא, אתה רוצה שאני לשאול אותי עוד דברים? אין לי בעיה להגיד לך, אחי. אני כל כך מקנה, הלוואי והכסף שלי הנעול. מה אתה עשית, זאפה? לא, עשיתי בי-סייד מאפן ולא מיליתי אותו. אחי, זה לא קשור. אני לא עושה מהופעות, נשמה, אנשים לא משמעים לראות אותי. אבל אני מאחל לך ולצל את הקטלוג שלי, יפה שלי. מאחל לך, באמת.
מאחל לך לכתוב את השירים שכתבתי, מאחל לך שהם יעשו את מה שאני עשיתי, כפרה. אתה פה, אתה עדיין מנסה להוכיח שאתה משהו. אם היית משהו, היינו יודעים מי אתה. הדף שלך היה פחות בלייב של רון אשר ביום שבת בבוקר, אחי. היית עסוק. קנאות וסטלה לא באה בטוב. עכשיו ניסית לרדת עליי, אני לא בסטלה, עוד לא זה, אחי. אני שותה בירה שחורה, כפרה, ואני בבוקר עם הילדים שלי, אני לא מעשן. תנסה טיפה יותר, אחי. אתה חייב לנסות. אני מאמין שנגעתי לך בנקודות רגישות, בגלל זה אתה עכשיו מגיב שנאה, קודם ניסית ליצור קשר שאני אבוא לעבוד איתך. יא מסכן. אתה לא אבא שלו, מאיפה לך לדעת שהוא בחוב? הבן אדם בן 45, אתה חושב שאבא שלו יודע אם הוא בחוב או לא בחוב, למה הוא גר אצל ההורים? למרות שלפי הפרסום שהוא אז עשה לנו על אדמי מפתח, זה נראה כאילו הוא עדיין גר שם. אני יודע הכל, אחי. הכל אני יודע. אז אתה חי מקצבה של ביטוח לאומי והוא קונה 10 כמוך לפן? אוקיי, אין לו בית משלו, אחי. בקושי עם הילדים שלו יש לו זמן לבדר, והוא אפילו לא נשוי. אחי, הוא גר מעל פלאפל ג'ינה. אתה עושה צחוק? יכול להיות 10 כמוך. השאלה ממי הוא יבקש את הכסף? בשביל לקנות 10 כמוני. מאיזה ארס הוא לבקש הלוואה, כי אחי, הוא לא יכול למשוך 10 שקל לפלאפל כפרה, לא נעים לי. שוכח שהמנהל שלו זה המנהל שלי. והמנהל שלו ברגע שהחתים אותי, החליט לבעוט אותו. אז אם הוא היה כזה רווחי, לא היו בועטים אותו, תחשוב על זה. זה פתאום זה יצא מבדוי? לא, אם זה יצא מבדוי, היה פה מלא שגיאות כתיב. אחי, יש לו שגיאות כתיב שהוא חותך סלט, הבן אדם דפו. סורי. אתה לא משפחה שלו, אתה לא קשור אליו, למה שנאמין לך שאתה יודע על הכסף? אני לא צריך להיות משפחה שלו, יא טמבל. את המשפחה שלו הוא צילם ככה. ואמר לכם ששמאלנים מגרשים אותם בשביל לנסות לעשות עליכם כסף בהדסטארט. וכמעט נפלתם לזה, וכמעט עשיתם את הבן אדם באמת מיליונר מלקחת הדסטארט. הוא שם את זה עוד השם של ההורים שלו כדי שהכנר לא יוכל לקחת את הכסף. אתם טמבלים, זה לא יאומן. אתם תאמינו לכל אידיוט כל עוד הוא יבוא. כן, אני אחפש את האור פה בבורסה. אני ראיתי מה אמר חבר הכנסת, אני באתי לתת לו פה כמה אלפי שקלים, והוא מחזיק ליטרלי שתי שטרות של 200, והוא אומר, באתי לתת פה כמה אלפי שקלים. והארסים למטה, אשריך צדיק, איזה טבעים, אני לא יכול, אין. כאילו טבעים מושכים טבעים כמו קקה לזבובים וזבובים לקקה, זה מטורף. מילה את נוקיה שלוש פעמים, פעמיים אחי. פעמיים, תנסה. אתה כן שונא אותי, זה לא משנה מה שאתה תרשום. גם הייתי באחד מהם כפרה, אבל הוא לא מילא כלום. משרד כרטיסים מילא את זה, וחברה לקנאביס. שאני אעלה לכם עוד פעם את הפרסום איך הם מכרו את הכרטיסים, להראות לכם כמה, חילקו לכם על כל 10 גרם, שתי כרטיסים. מטורף. יש לי עד היום, שמעתי את כל הדברים האלה. אני הטרול הכי גדול בארץ. אני יכול ללכת שגע כל בן אדם. כל בן אדם שינסה למכור לכם שקר, אני אחשוף את השקר. זה אני. זה לא באמת מעניין את רון נקסט. לא, תני להם, הם נכנסו לפה בשביל זה. כפרה, את יודעת מה זה לפתוח פרופילים בשביל לבוא ולהגיב דברים מסוימים שנסות לצייר נרטיב? את יודעת מה זה? אנשים עושים את זה כל הזמן, אני חושב שזה יעזור להם. אפילו את בריכת הסולטן הוא לא מילא. הוא היה ממלא, הוא היה קופץ לבפנים לפני כמה שנים שהוא היה שמן. לא הצליחו למכור בכלל כמה, היה להם 8,000 כרטיסים למכור שם, מכרו שם 3,200, ואחי, נו, רחב על הקאמבק הזה, הוא היה צריך לחכות שתהיה מלחמה, ואז היה רוצה את הטור. סבלי מן הלו, לא בן אדם חכם. אין מה לעשות. מכות, אתה לוקח את הצל עם כיסא ביד, כן? תוך הראש שלו. ככה סתם בידיים? לא נראה לי. אני באמת לא שונא אותך, אני פשוט אומר את האמת, אתה מייצר נרטיב בלי לדעת מה עובר בשב של הבן אדם, אני יודע את העובר בשב של הבן אדם, אחי. אין לו עובר בשב, קודם כל. אין לו חשבון בנק. אתה מבין? אז אתה לא יכול שיהיה לך חשבון בנק, ואם יש לו חשבון בנק, הוא מוגבל. אני קצת מכיר את הכנר שלו, כי זה היה הכנר שלי. אתה מבין? גיורא רובננקו. אתה מכיר אותו? וזה בן אדם שלא סובל את הצל. וגם כל הכנרים שהוא שם אחריו להיות על התיק של הצל, לא סובלים אותו, אחי. אף אחד. בן אדם בחובות של יותר כמעט 7 מיליון שקל עיריית תל אביב. אתה חושב שמתי שהוא יוכל למשוך כסף? אה? אתה חושב שמתי שהוא יוכל למשוך כסף? בפאק אפטר פעמיים, אחי. הוא יעלה עליך מכות יום אחד? הוא לא יכול לעלות עליי מכות יום אחד. אחי, אם הצל אי פעם אחת יבוא לי פנים מול פנים ושחק אותה גבר, אני מקפל אותו כיפול 8 ולא פיזית.
באותו לילה הוא יהיה במעצר, ולא בגלל שהוא ירים על הידיים, ולא בגלל כלום. מה שאני יודע עליו ועל אנשים ספציפיים בתעשייה, זה דברים פליליים מאוד. אני לא מפחד מאף אחד. הגב שלי יותר גדול מהגב שיש לו. הוא כל החיים שלו יישאר חייל. אני בן אדם שבחיים לא יהיה חייל, של אף אחד. אני לא מדבר על חייל בצבא הגנה של איתמר בן גביר. אני מדבר חייל מהחיילים, מהטמבלים, על טימקסים שהולכים ועושים עבודות לכל מיני אנשים, טמבלים, טיפה יותר כסף, כמו חיילים של משפחות פשע וכאלה. כפר רבו, ביום שאני אפחד מסמרטוט רצפה, אני לא גבר, תבין את זה. עשו להגל לו את הדירה של ההורים שלו, שכחת, הוא ניסה לגייס תרומות. לא, לא, הוא מיליונר, תן לו, אחי, הוא אמר, הוא מיליונר, הוא יכול לקנות 10 פעם. הוא רק ניסה לגייס תרומות להורים שלו, והוא צריך להלוות מאיתמר, אחיו הקטן, כסף כל הזמן, כי איתמר מתעסק בנדלן, והיה אחד האנשים הכי חזקים בתל אביב. בוא, נשמה, הפיל את המשפחה שלו לא פעם ולא פעמיים, גם את אביו, אחיו הגדול. אתה לא מבין בכלל, אחי, יאללה. תמשיכו לשחק אותה, כאילו אתם מבינים משהו, כי יש איזה טמבל שצועק לכם את הדברים שאתם רוצים לשמוע בזמן מלחמה. אתם אהבלים, זה מטורף. אני מכיר אותך, ארון אשר. אני אומר שהוא כמו חייל של משפחת, כן, הוא חייל של אלה שנותנים לו כסף כל חודש, סתם בשביל ללכת ולרכב עליו, כי הוא לא יכול להפקיד כסף, כי הוא לא יכול לקבל כסף, אז הוא, יש כל מיני כאלה, אתם יודעים, הימין הקיצוני, כל מיני קבלני בניין, כל מיני טמבלים כאלה, שהם באים ומסבסדים אותו, בוא נגיד ככה. במשפחות פשע יכולים כעסי התחת, אחי. אומר לך בתכלס, שיא הכבוד. אין לי כבוד לאנשים בלי כבוד. מכיר ניר מימון? ברור. סופרים, האח היקר. עורך דין, עוד, עוד ניר מימון. סביר להניח זה שהוציא את, את מומי לוי נקי מהסיפור שלו. מי יותר גבוה, אתה או הצל? ברור שאני, הצל מגיע לי לביצים ליטרלי. אם הוא צמא, הוא יכול לשתות לי מהקש, אחי. אני 2.4 מטר, הצל 1.7 מטר. ובוא, גם צל בדרך כלל הוא בגובה קרקע. מה אתה אומר על העסקה? לא יודע, לא כיף, לא, לא כזה מעניין אותי. מאסטרו קיפמבה. אתה נסה פעמיים לקרוא לי אור נשר כפרה בשביל שישימו לב, או שאני אקריא את זה בשביל להסתלבט. מקודם הוא רשם אור נשר, אתה זמר טוב, עכשיו הוא אור נשר משפחה טובה, כפרה, הבנו. אתה מנסה לצייר שאתה לא מכיר אותי. כן, אחי, אנחנו משפחה אש, אור נשר. מאיפה לך לדעת הוא בחוב של מיליון? 7 מיליון. זה מילה גדולה להגיד עליו? זה לא מילה גדולה. שילך יתבע אותי אם זה לא נכון. שילך יתבע אותי עכשיו דיבה, אם יש לו ביצים. הוא בחוב 5.5 מיליון לעיריית תל אביב ובנק דיסקונט. אתה יכול ללכת גם לחקור על זה, אתה יודע. חובות ותיקי פשיטת רגל והוצאה לפועל וכאלה, אתה יכול למצוא אותם גם באינטרנט כפר. אתה עדיין מפרופיל מפוברק, לא אני. אני אומר את הדברים בפנים גלויות, אחי. אתה חושב שמישהו שהיה חטוף בעונה הבאה של האח הגדול, סביר להניח? מה נראה לכם? כל כוכבי, כל תוכניות הריאליטי יעוטו על כל מי שהיה קשור משהו במלחמה הזאת. כמו שנועה קירל טעות בשביל לצאת עם חייל. איך הוא הגיע? כל מיני כנסות שבמשך 15 שנה של דוחות חנייה שהוא לא שילם ותפכו ובלגני. בשביל זה כתבות, אחי, אני לא מסתיר את הדברים האלה. כפרה עליך, אתה יכול לקרוא יופי יופי. בקונטנדרית, למלו בול יכול להיות טוב, אבל אני במקום למלו בול נשאר בשארלוט ומנסה לבנות סביבו שם. רון, מזל טוב, יש לו יום הולדת היום, הוא מעריץ שלך, כן? לטונצ'י? כן, לליל וויין? נחלה לוק ירום. נועה קירל מנצלת את השוער? לא, הוא כבר חלש, מה זה שוער מחליף מנבחרת ישראל? עזוב אותך. אל תשכח שבבית משפט צריך להוכיח שהוא בחוב, אין לי בעיה להוכיח. לך לתבוע אותי, כפרה עליך, בבקשה. אני מתחנן בפניך. אם יש לך ביצים, תבע אותי הוצאה דיבה. אם יש לך ביצים. אופירה הסייג יכולים להיות זוג? כן. אור נשר? כן, אחי, יופי. יש לי יום הולדת. שנייה רגע, ניצן מסילתי מנסה להצחיק בכוח. ביי מתוק. אוי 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 אוי. איזה שונא אותה לקצל שונאת אופירה הסייג. אתה רוצה להתערב שאם אופירה מרימה טלפון עכשיו לצל אומרת לו לבוא להתארח בתוכנית הוא רץ כמו זונה קטנה?
אתה לא מכיר את יואב, אז הסמרטוט רצפה שיעשה את הכל בשביל להיות שנייה בעין של הציבור. עכשיו, זה מתאים לחיקויים שלך. של יוסי ושל מנש, בראש של יוסי ושל מנש. איך נראה לך מי יצא מדי עם הקוקסינל הזה? בחיים מי יעשה את השיר? הוא כזה מאפן. מה קרה, ריילי? מי הכי מוכשר ממה קשור? שלום. לא טובה, אל תפחד. אל תפחד, אלק. תראו את המצייר נרטיב הזה, אלק. לא טובה, אל תפחד. אחי, אני מת מפחד. אתה לא מבין, תראה איך הזזת אותי מהשלווה שלי, אחי. אני כל כך מפחד, אתה לא מבין. הלוואי ויעשה את זה, שישמע את זה. אתה יודע איך הוא ישמע את זה? קודם כל הוא רואה את כל הלייבים שלי, והמנהל שלי זה המנהל שלו כפר. תנסה להבין דבר ועוד דבר, איך תיחד טמבל. איזה אנשים טיפשים, די להיכנס מכל מיני פרופילים בלי תמונה, אנשים בלי ביצים שמנסים ללכת כל פעם לצייר נרטיבים בלייבים. מספיק, זה מביך. אתם כאלה מעריצים גדולים שלי, אתם רק קובעים התראה שאני בלייב, ושאר אתם מפעילים את הפרופיל. אחי, כמה בדואים, מה זה? זה מטורף, אחי, תראה מה זה. אין לאנשים אומץ להתמודד מולי, אמרתי את זה 1,000 פעם, אחי. אין לאנשים אומץ להתמודד מולי, אין. קטלני לך קצוץ, כבוד. כבוד. הוא לא מתייחס אליי בכלל, נכון? בכלל הוא לא מתייחס אליי, אחי. חבר'ה, קניתם את מה שהוא ניסה לצייר פה כרגע? אני בן אדם שלא מתייחסים אליי, אבל אתה מתייחס אליי, זה מה שחשוב. כל עוד אתה מתייחס אליי, אני רגוע כפר. עבר ביניכם חתול שחור? לא, לא סובל אותו, אף פעם לא סבלתי אותו. בן אדם אפס, סמרטוט רצפה. הוא בטול? מתנהג כמו בטול. יוצא למועדונים וזה, איך הוא מתבאס במלחמה, אין לו מועדון לצאת אליו וימי חמישי כמו הקס המורה ברחובות, ללכת לשבת שם, להקיף את עצמו בבחורות בנות 18. מאוד חשוב לגבר בן 45. אתה מבין? לצאת למועדון, הוא צריך לצייר. למה שיתחתן עם אשתו ואימא של הילדים שלו? מה פתאום? צריך לצייר לנו זה, אתם חושבים שהוא פחות מביך מאוהד בוזגלו? הוא יותר מביך מאוהד בוזגלו. יואב אליאסי זה בן אדם שהיה אוהד בוזגלו לפני אוהד בוזגלו. לכו תקראו על הקשר שלו עם לין מור, שהיא כמה רמות מעליו, אני לא יודע מה היא עושה איתו, אני לא יודע מה יש לו עליה. בשביל להישאר עם הקוף מערות הטיבטי הזה, אבל בוא. איך אין דוחק כמו הצל, ידוע. אחי, זה אותו דבר, זה בן אדם שהולך רק עם בחורות מוקות גורל, כאלה שזרקו אותה מהבית, כאלה שאין להם זה. אתה חושב שמישהי עם אופי תצא עם אנשים כמו עד בוזגלו או הצל על דעת עצמה? או אליקו? ורק השבורות של השבורות של השבורות של השבורות הולכות עם אנשים כאלה. אני כלום, לא צריך להריץ אותי. כן, אחי, אני אשאף שהוא יתייחס אליי, אחי. אני אשאף. גם אתה לא נשוי ליפית, כן, רק שאני חי איתה, גר איתה, מגדיר אותה אשתי, יש לה טבעת אירוסין על האצבע, ואני לא מתחתן נטו, כי אני לא מאמין ברבנות. מה, קשה לכם שיש לי תשובה לכל דבר, ואני לא חושב על איך חרטט אתכם כמו אנשים אחרים, אה? מתחת לעץ יש גינה, ממש חמוד נראה, כן. מסיבות שבורים שבורות היום בערב בבית של בוזגלו, סביר להניח, בטח הצל מתקלט. הוא בטח מביא את הכיתת כוננות גם. אין נכון, כיתת כוננות בתל אביב. מעניין אם הוא פתח אותה במשרד הביטחון עצמו שיושב בתוך תל אביב, כי הכיתת כוננות תגן עלינו. אם תהיה חדירת מחבלים, הם יהיו הראשונים לשטח, לא משרד הביטחון שיושב שם. כמה אקססוריז, אחי, הבן אדם כמו בפורים, כל היום, למה התחפשתי לחייל? מיטת כוננות לגמרי. שילך לגבול. איזה ילך לגבול? בלי יוני אנה וחיים גוזלי מסביבו, הוא לא ילך לשום מקום, הפחדן הזה.
תחשוב שאתה מפקד כיתת כוננות בעיר שהכי לא סובלים אותך, וזאת העיר שלך. כאילו, אתם יודעים, התושבים שגרים בתל אביב, אין אחד שסובל את יואב. הוא לא מסתובב ברחוב עם פסון. אין, זה תמיד, למה הוא יוצא רק ימי שישי? כי בימי שישי באים לתל אביב ולדיזינגוף ולכל מיני מקומות כאלה, אנשים מכל הארץ. באים, זה יום שישי, כמו שנסעתי למחנה יהודה פעם, כמו שזה, אז אנשים באים לתל אביב, לדיזינגוף. ואנשים שבאים לדיזינגוף, כל מיני מעברות וכאלה, אז הם היחידים שמכירים אותו. בגלל זה הוא יוצא רק בימי שישי וזה פה ושם. וככה, סתם, מי יכיר, מי יכבד אותו בתל אביב? אף אחד לא סובל אותו, כאילו, בקטע אחר. תחשבו מה זה הטיפוס התל-אביבי הממוצע. אוכל פיצה מרובעת עם אננס, גונב וי-פיי, גר בקבוצת רכישה באיזה דירת שני חדרים בתל אביב, כל היום הולך ברגל, נוסע על קורקינט, זה נראה לך מישהו שאוהב את הצל? זה אנשים שמסריחים מטונה ונצ'ינט, שאתם חושבים שהם ישמעו את הטמבל הזה? ומעוז כל השמאלנים, נראה לך באמת שיבואו ויסבלו את האיש? אתה יודע שרוטפות אחרי בוזגלו מאות בחורות במספרים של דו? כן. אתה יודע שמיילס מורלס שכן שלי? אני מבקש, בבקשה. מה אתה מבקש? מה אתה רוצה? אני לא מתייחס לבדואים כפרה, בסדר? איך האחים של הצל יצאו נורמליים? אנשים עם שכל, מה אתה רוצה? מה אתה חושב על מישל ורוני הולך עם כיפה ועושה המון לייבים? אה, עכשיו הוא עם כיפה? אמין. אמין, מעניין מתי הוא יעשה את הסרטון של הסרת קעקועים בלייזר עם האבא סליחה, אבא סליחה, כמו שהיה פעם בטיק טוק, כדי לעשות עוד סרטון ויראלי. מעניין. שאלו אותו את זה בתגובות. מישל, אתה הולך להסיר את הקעקועים עכשיו שאתה דתי? תעשה את זה בסרטון, יהיו לך מלא לייקים. תראה איך הוא הולך עושה את זה. זה האנשים הכי מביכים בעולם, האנשים הכוכבי פורנו ויראלים האלה. כוכבי מין ויראלי. ברכה לבר מצווה. מזל טוב, יא גבר. אמרתי לך כבר, ציציות וטלטלים של החרדים. אני לא עוקב אחרי טמבלים, אחי, בשביל לדעת. אתה עוקב מרצונך אחרי אלוף המזרונים? לא, אז למה שאני אקוף אחרי מישל טרוני? מה, אני משעמם לי? ספיר במקום חשוף מתלבשת צמוד ממש, נכון? זה מאוד חשוב. הסמל שעושים שמע ישראל זה משהו שקשור לסטן, לא יודע. עם כיפה וגנב, עם כיפה וגנב כסף חללים, אישה בושה, איזה בן, בושה בן אדם הזה. אתם נותנים לו במה, אתם שיתפתם, אתם רוצים להתערב? כמה מהאנשים שפה אדווה ותהי כעיניים עשית את זה? כמה ביניכם שיתפתם את הסרטון הראשון במלחמה של מישל טרוני, שהוא הולך בחול? ומה הם עשו לנשיף שלנו? יו, יו, מה הם עשו? יו, אם הייתי תופס אותם. יו, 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 הייתי מוכר להם דיל של 80 אלף פסיבי בחודש ומפיל אותם בהלוואת בקבוק, בלון, יו, יו. כמה ביניכם שיתפתם את הסרטון המטומטם הזה? ברצינות, תהיו כנים, כמה שיתפתם? מי ששיתף, ירשום אני. או אימוג'י יד, תגידו את האמת. אתם אלה שנותנים במה, אחרי זה באים ואומרים זה מביך. אז אם זה מביך, מה נתתם במה? הנה, אני, בבקשה. אסור לבן אדם לפרוק עצבים, לך תדע מה עבר לו בראש, אם הוא בחר או לא. מי אכפת אם הוא פורק עצבים? תפרוק עצבים מול המראה שלך, חתיכת טמבל. למה אתה עושה את זה ממצלמה והולך ומודיע לנו שמקודם? אנחנו, איך הוא מתחיל את הסרטון? אתה רוצה לדעת איך בן אדם מחרטט? זה לא מסובך לדעת שבן אדם מחרטט, בסדר? בן אדם שבא, מתחיל את הסרטון, קודם כל יהיה לי פה כמה כפתורים פתוחים, למה אני צריך להשוויץ עם החזה? מאוד חשוב להשוויץ עם החזה, שאתה עושה סרטון שבא לדבר על מלחמה. בסדר? זה קוקו, ככה גולגול למעלה, הלך הצד, אני אקלוט שזה בזווית הטובה, נורא חשוב, ילך מהצד, דבר המון המון עם היד, המון, בסדר? וחרטט, ילך חזור והלוך, הלוך, וחזור, אבל שים לב איך הוא פתח את הסרטון. חברים, תראו, אתם יודעים שאני אוהב אתכם רצח, ואנחנו בדיוק בדרך לדרום עכשיו, לעשות שמח ולבקר אנשים וחיילים ולעשות כל הדברים. אבל אני אמרתי, לפני שאני נוצא על הדרום, אני מתחיל את הסרטון הזה ועושה לכם סרטון. אז לפני שאתה תעשה את מה שחשוב לעשות, תעשה את מה שחשוב לך לעשות. אוקיי, כפרה. טוב, נשמה. טוב. כמה אתה משלם שכירות? 7,000, משהו כזה.
יש שיער, אני לא יודע, בן אדם יש לו שיער כל הזמן והוא הלך עשה השתלה, לא היה לו קרחת, לא היה לו גרוזיני, אתה לא יכול להיות יעני זה, הלך עשה השתלה, שתבינו, זה אנשים שעשו את הכל, כולל להשתיר שיער, השיער קיים, העיקר בשביל ללכת למכור משהו. הוא בכלל לא מפורסם, הוא חושב שהוא מפורסם. הוא ידוע לשמצה. זה אנשים, פה בארץ אנשים חושבים שידוע לשמצה זה איזה מחמאה. למה אתה לא קונה בית? אין לי כסף. אחי, אני גם לא מוכר לך שקרים. יש לי כסף למה שצריך, לא למה שלא צריך. כל משלם שכירות זה אותו דבר? לא. אין לי הון עצמי שלך להעמיד למשכנתא כבר. עדיין אלעד לוי יותר מביך? לא אחי, אלעד לוי לא היה צריך ללכת לנחל אף אחד. זה שהוא מביך מבחינת התוכן שלו והנואשות שלו להיות כל הזמן, וכל הזמן מדבר עם הגבות ולנסות לשחק, הוא תמיד מדבר כאילו הוא מוכר. ואתה לא מוכר. אתה מוכר במעלה אדומים, בכמה קבוצות בפייסבוק שמריצים סרטונים מצחיקים מ-2017. אתה לא מוכר. הרי בסופו של דבר אף אחד, ישב פה חבר טוב השבוע, גם כן התאהבתי בבן אדם, לא אגיד מי זה כי אני לא רוצה לבוא ולהכניס אותו איפה ואיפה, ישב אצלי וזה, ואנחנו באים מדברים על הדובה הזה, ואז אני בא אומר לו, תגיד את האמת. הוא בא ואמר, בוא נאי, זה בית אלעד אבי וזה, אמרתי לו, עזוב, אני ואתה, אנחנו מוכרים יותר מאלעד לוי, נכון? הרבה יותר, הוא הרבה יותר מוכר ממני, הרבה יותר מוכר מהרבה אחרים. אני אומר לו, כפרה עליך, היית הולך ועושה את מה שאלעד עשה בשביל להביא את הבית הזה? הוא אומר, בחיים לא. היית הולך, מוציא בית בשטאפ, מלקק, תביא לי את זה, ללכת ללקק לחברת בנייה, ללקק לחברת פרגולות, ללקק לזה, אל תדאג, אני אעשה לך סרטון, זה יהיה ויראלי, בוא נעשה שטאפ, יבוא אליך לקוחות, זה ללכת להתחנן משל הדברים האלה, זה מה שמישל עושה. אל תדאג, מה, יש לך חנות פסמים? אתה בן 90? מה, אתה עוד לא סגרת את החנות? אז בוא, אני אקוץ אותך בעוד 2,000 שקל שאין לך, אני, תראה כמה עוקבים יש לי, אתה רואה עוקבים? מלא עוקבים. ים עוקבים, כל הרשתות, אני בן אדם הכי חזק בארץ, בפאר. סבבה, אני עושה לך סרטון. אתה בא, אתה נותן לי גם פסמים מתנה וגם 2,000 שקל? איך אפשר? מה זה? איך אפשר? לך תעבוד, תראה שיש לך יכולת. לא, לא, אני שחקן. אתה לא שחקן, אתה יכול לשחק לי בביצים, אחי. אתה לא יודע לקרוא תסריט, מה שחקן? ביחידה היית מביך, ועוד היית שם רסר. בחיית רבק, האנשים האלה מיותרים. אני לא אגיד על ברי סרטונים, כי ברי סרטונים עושה את זה נכון. ראית איך ברי עובד על הדברים האלה? ראית איזה תסריטים הוא כותב לכל אחד מהדברים? אל תקשקש בדברים שאתה לא מבין, יתמבל. ברי אשכרה מקדם את העסקים האלה. אתה משווה את ברי למישל? למה ברי ברח ממישל? חשבת על זה? כי יש לבוא ולעשות, להמציא דמות, לכתוב תסריט, לכתוב זה, עניינים, ויש ללכת. אל תדאג, שיהיה לי עורך, אני אקפוץ לדניס, ואני אנסה לשכנע את דניס לערוך. הרי גם דניס יודע שמישל בסופו של דבר רוכב. מה אתה זה? מה הוא זה? עם כל הכבוד. 80% מהתגובות, זה נוכל תחזיר את הכסף. מה אמרתי לכם? נגמרו הימים של לבוא לעשות סרטון של האובייס, זה עובד. היינו יום אחרי מלחמה. יצא סרטון, שהסרטון הזה בא ואומר לכם, יו, יו, מה הם עשו לבלות שלנו? אני ראיתי את זה, אני בדיוק בדרך לדרום. אמרתי, אני אעצור, אני אעשה סרטון. נורא חשוב. קודם כל, לא לשכוח להירשם אצלי 80,000 פסיבי ביום, בסדר? המוזה, לא לשכוח. אבל נשים את זה בצד. מה שאני הולך לעשות לחמאס, זה להתלבש עליהם עם דניס צ'רקוב, ופשוט מאוד למכור להם הלוואות בלון, ולעשות להם את העסקאות פירמידה, שאני יכול לעשות, כמו שהפלתי חיילים, הולך להפיל את חמאס. זה הולך להיות מטורף לגמרי, רק אני אמצא עורך קודם. מה חשוב? לא, לא, זה מטריפתי, אני ראיתי סרטונים. לא, הם קראו אותם, קראו אותם, אני לא יודע מה לעשות, אין זה. חכו שנייה, אני רק אגיד לכם, אני תכף נוסע לדרום, אבל קודם כל סרטון. ואז... הדבר הכי מביך שהוא עשה במלחמה הזאת, שזה מטורף, יש את האשרף. מפה לשם? הבן אדם הראשון שחיבק אותו שהוא יצא מהמונית, הוא הגיע לכפר שלו, הגיע לפגוש את המשפחה, הגיע את הזה פה ושם, כל הכפר מחכה בחוץ לפגוש אותו, לצעוק לו, יא גיבור, יא זה, הראשון. איזה גיבור, איזה מלך, אלה, בוא, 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 אתה רוצה להראות לאנשים איזה, בוא. מה אתה עושה? איף, די כבר. מאוי ממואנה, מאל ג'זירה, אני לא ראיתי דברים כאלה. בחברה טובה עם שלומי אביגזר, כן, הם עושים דברים טובים לאללה. ברי עושה דברים אחלה. אני ממש אוהב את מה שברי עושה.
מצלצל עכשיו בהפסקת אש, הוא לא הורג מחבלים? לא, שבת. אה, בעצם בתל אביב יש תחבורה ציבורית וקורקינטים, אז הוא צריך את הכיתת כוננות שלו עכשיו. אם מישהו יעבור עם קורקינט בלי כסדה, מי יטפל בו אם לא הצל? מה, אתה דפוק? מה יש לך? עכשיו חלילה וחס מישהו יעבור מעבר חצייה באדום. מי יטפל בו אם לא הצל? ממשרד הביטחון, 7 תחנות משטרה בתל אביב? כיתת כוננות של רובעי 02, זה נורא חשוב, אחי. אני לא יודע, מעניין גם את מי הוא טבע אתמול בערוץ 2 על העובדה שראינו את מפקד 8200 וזה לא הוא. אז כאילו, הרי הוא פרסם שהוא היה מפקד מחנה 8200, אז אני לא מבין איך... מוזר, מוזר. מפריד מכות בין לסביות לגייז בכיתת כוננות. מעניין במצעד הגאווה מה כיתת הכוננות של הצל תעשה. חלקו... פקקי שם, קטנים לתחת או משהו. מה קרה, ריילושקין? לושקין, בואי לאבא, בואי, בואי אליי, בואי. בואי, לושקין שלי, בואי. שיחי לגונן על הקטנה שרק עושה לעזה כל הזמן. תפתחי, תלחצי, יאללה, בואי לאבא, בואי. אני לא אוהב את זה עם הפרדת. למה הפכת לה את זה? היא בונה יפה כבר שעה. לא, היא עברה את הבית הזה לתינוקיה, ואני לא אוהבת. בסדר, התינוקיה עוד שבוע נגמרת, בואי לאבא, בואי. בואי, ילדה יפה שלי, בואי. מלאך של בבא גנוב. די. מה? אני רוצה את כל המשחקים שלי בבית. אני אשים לך את כל המשחקים. שבוע הבא אנחנו מחזירים את הגן לגן של אמא, ואז אני אביא לך מה שאת רוצה. לאן את הולכת? מה, רובזיק? אני רוצה לגרד את זה כשנשארתי שם. טוב. מי יותר גבר, הצל או עד בוזגלו? אין גבר בשתי השמות האלה. אני יוצא סרטון שואל לבד ויצעקו, אתה תאכל את הקוף? מה? אם שי מלול והצל יעשו סרטון משכונת ג'אוריש לבד ויצעקו, אתה תאכל את הקוף? חבר'ה, מישהו יכול להסביר לי את המטומטמים שנכנסים לי ללייב? אני באמת, כאילו, אם הם ייכנסו לג'אוריש ויצעקו, אני אוכל את הקוף? למה, מתי שאמרתי שהם לא ייכנסו לג'ואריש ויצעקו? מה זה אומר ייכנסו לג'ואריש ויצעקו? עכשיו בוא נגיד רק עוד דבר, אם הצל ושיים עלול נכנסים לג'ואריש, שיעשו את זה, אני אוכל את הכובע, אתה יודע למה? כי הם לא יצאו משם. אתה מטומטם? אם יש מקום ששונאים אנשים כמוהם, זה שם. אני רוצה לי, אמא, תדע לי את הדיק שחת, חת כאן באילו מסדרת, כי רוצה שרק אני אעזוב את מה שעשיתי. אבל בובי, היי, היי, פה אני לא אצדיק אותך, תסתכלי עליי, יפה שלי. מי עשה? רגע, תסתכלי עליי ולא לדבר ככה עם הדי הזה. תסתכלי על אבא, אבא פה לטובתך, תסתכלי עליי. יפה שלי, מי בילגן? מי שיחק? זה לא אני, זה פשוט נבחק לבד. זה לא לבד, יפה שלי. תסתכלי על אבא, תראי, אני אעשה איתך... זה נבחק לבד! בסדר, אני אעשה איתך הסכם, יפה שלי. תסתכלי על אבא, תסתכלי עליי ואני אעשה איתך הסכם. בובה. את תמיד עושה בסופו של דבר מה שאבא מבקש, ובסוף את מרוויחה, נכון?